שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. שמעתם על הליצנים? כתבתי על זה שיר. ליצן קטן נחמד, דוקר בו כל אחד. ליצן קטן שלי, אולי תדקור אותי. אולי, אולי, אולי תדקור אותי. אולי, אולי, אולי תדקור אותי. בעצם זה שיר לא טוב. אם אני אשיר אותו, אז ליצן ידקור אותי. עדיף לשיר. אל תדקור אותי. אל תדקור אותי. אבל אז תבוא קורין אל ותדקור אותי. כי אמרתי, אל תדקור אותי. קורין אל, אין לה אלוהים זאת, היא משוגעת. תבוא תדקור אותי. כבר עדיף לשיר. ליצן קטן נחמד, דוקר בו כל אחד. ליצן קטן שלי, אל תדקור אותי. אל, לא, אל תדקור אותי. לא, אל, לא, אל תדקור אותי. ואז תבוא נורית גלרון ותדקור אותי.